בוקר טוב, קווימברה. בוקר טוב. היום החמישי. מה לעשות? כן? יום החמישי. לא הבנתי איך זה עבר כל כך מהר. בוקר טוב, קווימברה. הנה אין כל כך שמש, אבל בחוץ חם מאוד. תודה. I know. הראשונה, ומיד לאחר מכן, פני ימינה. בדרך לאוניברסיטה של... קווימברה. קווימברה. קווימברה, למה נוסעים לאוניברסיטה של קווימברה? כי היא האוניברסיטה העתיקה ביותר פה. כדי לראות את הטלפים. ויש פה ספרייה כנראה מדהימה עם הטלפים. וזהו. ויש כאן צריך להיות פה אזור אוניברסיטאי כזה עם צעירים וחבר'ה ופה ושם. אבל עכשיו הם בחופש, הם נסעו הביתה לאימא. או שהם בבחינות. אתמול נסענו פה, או לא נסענו פה, בגלל העצים, אתה אומר? כן. או יש הרבה עצים כאלה. בעוד 200 מטר, פני שמאל. נכון, אבל זה יכול להיות גם ברחוב אחר. פני ימינה. לא משנה. תשמעו, אירופה דפקה אותנו, הרגה אותנו, יפה בדרך כלל, לרוב. וזה מה יש. עוד כנסייה מטורפת. לאן אנחנו צריכים ללכת? איך את יודעת? שתי כנסיות אחת ליד השנייה פסיכיות לגמרי. נראה לי שזה בית דירות. אני לא יודעת. רק כתוב שגעת ליד ונראה לי שזה היעד. זה המיוזם נציונל דה מצ'אדו דה קסטרו. זה המוזיאון. לא לספרייה של האוניברסיטה. לספרייה של... הם כנראה פרחי... מה? שם זה נראה לי כרטיסים. תדבר, שתדע מה זה. אני אמרתי, כמה פעמים אני יכול להגיד אוניברסיטה דה קווימברה? בבניין מהמאה ה-13. הנה הפקולטה דה מדיסינה שנשמע. פקולטה דה מדיסינה. טיקטס, הנה. טיקטוס. זה הארמון. אז בואי לצ'אפל. צ'אפל זה שמה או פה? תראי לי מה היא אומרת, תראי לי איפה. זה הצ'אפל. יש את המגדל. אז זה זה, לא. איפה הסימון של הצ'אפל? כאן. אז זה זה? האמצע, נכון. כן. מי זה האפיפיור הזה? אין לי שמץ שמתקרב לי, דם. כן, זה מקומות שצריך... צ'פלו. יש לי חומה.
בואי עם הכרטיס. וואו, איזה מפואר. תראה, זהו גב. אבל תשמע, אני יודעת מה הסיפור. מה הסיפור? איך? מה? איך? מסתבר, לא הבנו את זה. מה הקשר? מה הקשר של פורטוגל לישראל? כן. שמסדרת טמפלרים ב-1119, סליחה שאני זוכרת את השנה. כן. נו. הוקם כדי להגן על עולי הרגל של עם ישראל. ומאז המסדר הזה, היו לו עליות וירידות ומריבות עם צרפת וכל מיני כאלה, והוא עלה וירד, וחלק מהתקופה הוא עם מסדר מאוד שולט ומאוד עשיר. אבל זה היה המסדר ששרת בירושלים. מסדר הטמפלרים, הם על שם היכל הקודש של שלמה. ועכשיו, הם ירדו ועלו, הם אלה ששלחו בשלוש רם את כל מגלי עולם לכל ה... אה, כן? כן. והיו להם תקופות בהיסטוריה שנעלמו וחזרו, בהיסטוריה של פורטוגל. ונשיא פורטוגל דהיום, ראש המסדר של הטמפלרים, שבעצם זה היה קשר לארץ ישראל. כן, יש פה גשר מיתרים. משהו. יש כאן נהר, נהר מטורף. כן. נכון. אולי זה כבר נהר... ברור לך שצריך לחזור לפורטוגל עוד פעם, נכון? ברור לך שצריך לחזור לפורטוגל שוב. מה? שיש מלא מדינות בעולם. מבחינת אם אני נעבוד פה. ברוך, ברוך. אנחנו צריכים לבדוק. איך אתה יכול לכתוב ל-Waze לנסוע לפורטו דרך עמק אדוארדו? נראה כמה זמן זה שלא... לא, זה אני יכול לעשות ב... עכשיו אני אעשה לך את זה בגוגל. כן. הנה, יש לנו זמן. אך! תיזהרי, וואו, דפקתי את האצבע עכשיו. כאן זה סיפור, נכון? כן, זה הספחייה. זה הספחייה. בקומה השלישית עשו לי, לא? טוב, מה הקטע של הספרייה? אני לא נמדת
קשר בין יפנים ליפות. כן, כן. הבנתי שיפנים פה ציירו את המפות. לא, גם הם ציירו ליפנים, נדמה לי, לא? לא היה כאן יפני. היה כתוב. ב-1500 היה כאן יפני. מה? אנחנו נמצאים משהו, ותראה, הם ציירו את זה ידנית וזה, זה יפה. 1595. זה נשמע, אני לא מבין מה אני רואה. זה גרינלנד, נכון? זה נראה לי שזה, איפה פורטוגל? תוציא את היד רגע, תוציא. גם אני לא מבינה. מקאו. שלום מותר, פה מותר. פוטו לא עיר, לא? אוקיי. טוב, נלך לארמון. יש לנו 40 דקות להסתובב בארמון. למה? עד סוף החנייה. נבנה מה? לאן? קוימברה. בטח, איזה יופי. תראה מה היא אמרה, כשדיברנו איתו אמר 600 יורו מרדכים, עכשיו היא אמרה 6,000. מה 6,000? 600 יורו היא אמרה. No, he didn't. 600 euros, he said. 6,000. 600. Okay, don't need to worry. 6,000 euros, what, did you get? No, I didn't ask her. Wait, look at the card. Yes, he said 600. I'm good. What's the card? What's the card? What's the card? What's the card? I don't know, it's a psychic. The retouched. Okay, retouched. Thank you. 15th century retouched.
למה את לא מאמינה לי כשאני אומר לך? שמה? שאני אומר? אני אגיד את הדיאת בטוחה שלי, שמעתי נכון, לא שאני לא מאמינה. זה אותו דבר, זה אותו הול. כן, כן, אני יודעת. בסדר, זה כשאתה מתחיל לראות 600 מינים. כן. זה איזשהו נקר, אבל זה לא הגיוני. אתה רואה את מתחילים בו. מה זה, בית משפט פה? מה זה? לא, לא הבנתי. יכול להיות. זה נראה ככה. בואי נלך, אבל בואי נחזור. כן, בואי נלך על המקום. כן, כן. זה... אוקיי. איך יוצאים? לא, לא יוצאים. זה חדר בחינות פרטי. סטודנט היה נכנס לפעמים הפרופסור ונבחן בעל פה. זה השתנה במאה ה-18, עד סוף המאה ה-18, חצי של המאה ה-18, ואז הם התחילו לעשות רפורמות ולהכניס לימודים נוספים כמו כימיה, ביולוגיה, אסטרונומיה. ומה זה התמונות האלה? The ceiling in this room dates back to... הסילינג זה 1701. You can see the coat of arms of Kingdom of Portugal. Kingdom of Portugal represents the film great faculties of theological theology. So it's a bit of theology, the study of Mishpat, the study of Rufuah. The canon law should know that it's it. The walls of the room contain footprints of 38 rectors. קדים של האוניברסיטה, from the 16th to the 18th century, together with the length of their terms. כמה ימים את התקופה שהם היו הדיקנים של האוניברסיטה, and here's the director of head of the university. The director's term of office is limited to maximum 8 years. מה יש להם פה? זה מדהים. איך קוראים לנהר הזה? נהר. לא, אני אגיד לך אחר כך.
משהו. כואב, כואב, כואב. יופי כואב. נסוע לפורטו עכשיו? נג'אזה, כן. את לא רוצה לעבור דרך הוולי של אדוארדו? זה אותו דבר, אפשר להגיע לפורטו דרך הוולי, או אני, דרך הים. אני אבל צריך שירותים, לא, לא יודע מה את. אז יש שם למה לחזור. בטח שם גם יש, לא? תפקו יוצרות, כל היום אתה בשירותים. בטירוף. אני לא. טוב. עוזבים את ישוע. לא, זה לא ישוע. חכמים. תשמעי, יש פה הרבה הרבה תרבות במדינה הזאת. זה לא... לא צחוק אותו. לא, לא, ממש לא. ממש לא. איזה שדרות יפות. Years ago, you had to come at this school. Yeah, no, because the first one, the first school, yes, the first school of this the city was law, and the, okay, it's different and it's, yes, it's and it was more comfortable wearing this. Oh, right. But nowadays, with medicine, architecture, sports, chemics, everything. But until when did you have to wear like this? I can't remember, but I know the university has 700 years. Like this? They were dressed like this? Yes. Oh. And now you're standing here to show the people? Yes, right? To show the people, and we only wear this when you have activities of the school, because we have so many parties, traditions. Really? Yes. Hey. And to welcome the students. Oh, really? Yes. And we have also some parties in October. Yes. It's the first one to celebrate the beginning of the year. So you have to dress like this? Yes. And the girls? No, the girls. Yes, yes, of course. But it's hot. But today it's not so hot. And that's right. Yesterday it was hot. Yeah. So this is your but job. yes, but yesterday I didn't came here. Good for you. It was too much. I've been in my home working. And where do you live in Portugal? Yes, I live in this city. In this city, in Coimbra? I was born and raised in this city. You're a student of architecture? Yes, and I'm studying in this city. And great. Next week, I'm going to defend my thesis. All right, yes. Great. Last year? Yes, after 6 years. 6 years to study yes. architecture? Yeah, because we have master. Oh, master and the thesis is it's a big. But medicine, it's bigger than architecture. And what kind of architecture do you build nowadays? Modern, you can build modern? Yes, I want to make a little bit of everything. A little bit of everything. I don't want to be focused on one thing, but I want to make urban planning, new houses, museums, libraries. Mm-hmm. But are you going to a modern way of doing it or more traditional, keeping the way it is now? Like now, now? Yes. I kind of like the architecture. Once it's sustainable development, right now it's important. And until 10 years ago, no one did anything about it. That's what I'm going to find. What I want to work on. Right. 10 years ago, you only did traditional houses, yeah. The same with colors and like yeah, this. No, there's everyone who's concerned about climate change. Oh, right. And wants to work on it. Right. Just to prevent those climate changes. Yes, it's going to be very important in 10, 20 years. That's true. And we are living that right now. Yes. Okay. So I can't remember the weather yesterday, 10 years ago. Like it's water? Yes, water as well. For example, last year in Coimbra we achieved 42 degrees. Wow. And I have 24 years ago and I don't remember anything like that. Wow. All right. Yeah. And even the Europe last week. Yes, it's terrible. Spain, France, Italy, everything. It was very hot. Yes, and it's going to be a lot. Okay, we wish you luck with your thesis. אני כמו זה. איך אומרים, מרים משקולות. אנחנו מגיעים לנהר, דו. נהר. איך קוראים לנהר הזה? בחיי שאני לא יודעת, אני אקרא אחר כך בספר, אני מבטיחה לך. עכשיו יורד גשם. יום
מונדגו. מונדגו, אוקיי. ריו מונדגו. ריו זה נער, אגב. ברור, קובי. ברור. לא, את אמרת שזה עמק. לא. כשאמרתי לך ריו, מה זה ריו? אמרתי, זה עמק. לא, ריו זה נער. אבל לא רואים, אני רואה את החומה. אין לי גובה. עכשיו אולי אני אראה. לא. לא, הכל מסתיר. בוא נגיד, מי שסוחר מכונית אמריקאית לא יכול לנסוע פה. הנה הנער. נו, בואי, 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 באמת. תסמסי. לא יאומן. יש לו פה מדרכה בצד. לא יאומן, גם אתה עושה את זה בחיית, כולם עושים את זה. פתאום. לא יאומן. איזה מזל שריבי לא איתנו בטיול, הייתה משתגעת. למה? מה קרה לך? הם יושבים במקום אחד, יומיים שלושה, לומדים, נהנים, קוראים ספרים. לא כמונו מפגרים. פני ימינה. מה פני ימינה? תשמעי, לא... לא היה לה דרך יותר פחות? טוב, אני... פני שמאלה, ומיד לאחר מכן, פני ימינה. מה, מותר לחנות פה? אני לא מבין. ככה, איך הם חונים? זהו. פונטו דה סנטה קלארה. בעוד 200 מטר, פני ימינה. פונטו דה סנטה קלארה. מכירים את סנטה קלארה? פונטו דה סנטה קלארה. אוטובוסים חשמל, לא? פני ימינה. הנהג, הכל בסדר? בטח. תראי איזה יופי. בטח שיר. מה זה הדבר הזה? מה זה? אני אמוד בצד, אני צריך, וזהו. אי אפשר, אי אפשר, אי אפשר. אני אין לי כוח לזה. מיציתי. וזהו, מספיק. כל כזה... מה שלא ברור לי, זה כל היישובים האלה על האוטוסטרדה, מה הם כפלו על הראש. לא, מה, אני אגיד לך משהו שכן נכון, שהיא מאוד הומוגנית מבחינת הנוף. יש תושבי סקנוף פה. ישרים גבוהים בצפון. לא, לא יכול להיות שלא, זה חבל הבסקים, זה חבל של ערים גבוהים, אה? הצלתי לנתיר השמאלי. ורואים קצת בתי שיקון, מה שלא רואים עם כל הטיול. 800 מטר, בכיכר, צאי ביציאה השנייה. פורטו, פורטו. כן, זה נער לגמרי. רק חשתים לשני איים. זה נער. טוב, זו הדירה בפורטו, יש כאן... אבל זה כל מיני שיפוץ הכי קלאסי, ככה צריך לעשות היום. זה נפלא, זה פשוט יפהפה, יש כאן מטבח, יש כאן חדר שינה גדול עם ארונות. אפשר להסתובב ערום. כי השכנים לא פה, כן, גם אני לא. ממש... נכון, בדיוק חשבתי על זה. ממש. כן, והאמת שאת הקירות הייתי עושה אותם צבעוניים, זה היה יכול להיות מאוד מאוד יפה. לא, אבל אם אתה צריך להיות up to date כמו שעושים היום, אז זה אקזקטיב. ככה נראים בתים. לבן, פורק.
אנחנו הגענו בזמן הכי טוב לעיר הזאת, שיש הבא. עכשיו זה יהודי. שעת נזה. אדום, אדום. אחת, אבל אני כולי נרגש. יש כזאת אנרגיה מדהימה. כולי אין השערות עומדות לי, לא היה לי דבר כזה. כן. אני אומר לך, תראה, השערות עומדות לי מהתרגשות. איזה מדהים פה. וואו. מדהים. את הרגשה הזו אי אפשר אבל לצלם. לא, את רצית תיק, לא? למה אתה חושב? קרוע? תסתכלי. זה עם הסינתסייזר. Yes.
אז לא... קצת צ'יפס. אז רגע, איך... סלאם. מזל שהסתכלתי ימינה, פתאום ראיתי אותך הולכת. אמרתי, נכנס רגע לברסקה. כן, לא, בסדר, חיכיתי. זה החמוד שלהם. חיכיתי. נוגה, הכל כאן עתיק. נוגה? נוגה? Everything. That's what I told her when I came to the street. I said, the politic land. No, I told her. That's for YouTube. The Mal Lisboa. I know. You're a star in my movie. Yes. No, but I told her that when we came to Lisbon, yes. I was really excited. My hair was like, yes. Yes, yes, yes. It's people, quite different. Yes. I just want like this. Yes, yes. It's a politic land. Porto, we're friendly. We speak with all. Speak a lot of language. It's a lot of good energy. Yeah, good energy. Yes. Yes. We are small. Yes. And we are so small. We are so small. We under so much fighting because the money stays everything in Lisbon, and the Porto is the last things. And we are the fight people. And what do people make money here? How? Working. How? Working. To no. Working. What? Working hard. Where? What? In everything. Tourism? No, the tourism is a new thing. It's a new thing. Yes, tourism from Porto is about 6 years, six, 7 years. Right. No, after that, it's no one because they when they start low cost, the airplanes comes to airport, they come to appear the tourists because always stay in Lisbon, and Algarve, because the Algarve is sea. No, sea we have is more or less like Israel. We have sea from everywhere, yes. But good sea in the water is more warm. Ah. Here the water is the Atlantic. Cold. It's cold. No, but it's good. We dress a suit. It's Atlantic, but they have a little Mediterranean and they have the connection. The water is more here in the normal 16, 17. Yes. In Algarve, 20, 21, 22. It's different, it's quite different. But here sometimes, 22. Not yesterday, but before yesterday, the water is 22 here. Whoa. So, what you make money before tourism? Work everything. What, agriculture? No. Construction and shopping and the factory. And the most part, every factory. This we are the south. They are. אל תגידי לה. אי אפשר לבוא עם אותו. היא תגיד לה איפה להגיע.
זה המדרגות הכי כלולות במזרח התיכון. לא נורמלי. זה קומה שלישית. הנה הגענו. אנחנו לבד פה. ימינה, ימינה. זה ימינה. אוי, יש לפחות קרר פה. יאללה. מה השעה עכשיו? ערב. מה זה פה? זה כמו איזה... לא כמו איזה... שמעת מה אמרה? מה? התקדם מזרחה. איזה בניין משוגע. וואו, מה זה? מה זה המקום הזה? יש פה איזה ארמון. עוד פסל, ועוד פסל, ועוד גינה. אז מה, מה את אוכלת? זה דג מקומי, מאוד... זבל באמצע העסק פה. תודו בום.
את האונייה? אוניית ריקודים. יאללה, בוא נטייל קצת. תראי, איזה יפה, מה זה? מה זה? זה הגשר. מה? זה הגשר. לא, מעל הגשר, מה זה? איזה קשר. מה? גאיו משהו לצד הזה. איזה קשר. יאללה, בואי נחפש איזה גלידריה. רוצה ביף אנד וויין? ביף אנד וויין את רוצה? ביף אנד וויין. Yeah.